אני בעיקר יודע בדיחות על חיות. זה לא בגלל הברווז, זה בגלל שיש איזה סדרה כזאת שאפשר לעשות על חיות. אז נתחיל עם הצפרדע, כי דיברנו קודם על הצפרדע. צפרדע אחת הייתה בדודה מטורפת. מי שלא יודע מה זה דודה, הייתה חייבת שחטה. מי שלא יודע מה זה שחטה, שילמד. הלכה הצפרדע ביער, קפצה וקפצה וקפצה וחיפשה לה שחטה. מצא לה את היתוש, אמרה לו, יתוש, יתוש, תביא לי עכשיו שחטה. אני אומר, אני בדודה, אני חייבת, אני בעצבים, אני אוכל אותך. יתוש אומר, לא, אני לא יודע, אני באמת, כאילו, אין לי כלום. ושמעתי שאחרי הנער יש שם איזה גורילאים, יש לה איזה שחטה, נראה לי, נשאר לה משהו. צפרדע אומרת, חסר לך שאין. קופצת, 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 מגיעה לצבי. אומרת, צבי, צבי, אני בדרך לגורילה. יש לך אולי שחטה, משהו, אני חייבת איזה משהו קטן כזה, שאני ארגיע את העצבים להם, דודה רצינית. אומר לה עצבי, וואלה, לא יודע, אבל שמעתי שבאמת לגורילה יש שם איזה שחטה משהו, נשאל לו. קיצור, הצפרדע קופצת, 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 מגיעה לנהר, קופצת לתוך המים, שוחה, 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 כל הדרך צוללת, יוצאת ככה החוצה, רואה את הגורילה עם שחטה האחרונה, עושה לו גורילה, תעצור! הגורילה אומר לה, מה קרה? עושה, עשה לו, יואו, אתה חייב לתת לי את השחטה הזאת, אני אין, בדיוק. הוא אומר לה, לא נשאר פה כלום, לא תרגישי כלום. אבל אם תקחי את השחטה הזאת, תצלי לי כל הדרך חזרה, אולי תקבלי איזה סאטלה. טוב, הצפרדע הבא, לוקחת את השחטה וזה, קופצת לתוך המים, שוחה, שוחה, צוללת, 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 יוצאת למעלה, מוציאה את האוויר על ההיפופוטם. ההיפופוטם אומר, צפרדע? יש לך שחטה ואת לא נותנת? אומרת לה, לא, וואלה, כאילו, החיים טובים, אבל כאילו, וואלה, זה גורילה, אולי נשאר לו איזה משהו, תקפץ לשם, תראה. ההיפופוטם קופץ, שוחה, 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 בדרך למעלה הוא שומע את הגורילה, צפרדע, תוציא, תוציא! פעם ראשונה שלי. אני שומע, אני לא רואה, מה זה?